קוראים לזה שמחה. כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות. גם האף פתאום שמח. האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חה-חה-חה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה. גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות, ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חה חה חה, קוראים לזה שמחה.